כשהתינוק שלך קטן, את מגלה לו בכל יום משהו חדש. אחר כך, כשהוא גדל מעט, הוא כבר רוצה לגלות לבד. עד שיום אחד את מגלה שהתינוק שלך כבר לא תינוק. מטרנה מגישה פסטה מאמי, סדרת פסטות מחיטה רכה המואשרות בויטמינים ובמינרלים ומותאמות לשלבי ההתפתחות של תינוקך כבר מגיל חצי שנה. מטרנה, הכי קרוב לאימא.